חושב שיש לו כוח לארגן שביתה מספיק גדולה. מה אומרים בפדרציה, הוא שואל. סוזני מברק ביד חוזרת, חבר'ה זה סופי, אחד במאי אנחנו בשביתה. שמונה לעבודה, שמונה למנוחה, שמונה לרצוננו, זאת הסיסמה. כמה הצטרפו אלינו? 300,000 ככה מעריכים, נקווה שהם לא מגזימים. ביל חושש שבשיקגו יכולות לפרוץ מאומות, טוני גם אומר שזה נפיך. שמונה לעבודה, שמונה למנוחה, שמונה לרצוננו, זאת הסיסמה. טוני מתרגל נאום, חבריי הפועלים, כולם אנחנו רוצים. שמונה לעבודה, שמונה למנוחה, שמונה לרצוננו, מה אתם אומרים? שמונה לעבודה, שמונה למנוחה, שמונה לרצוננו, זאת הסיסמה. אז קצת היסטוריה. 1 במאי, טורונטו, 1872, הפדרציה של איגוד העובדים בקנדה, מארגנת הפגדת סולידריות עם עובדים עצורים, שכל מה שהם רוצים זה 9 שעות עבודה. 1884, הפדרציה האמריקאית של איגוד העובדים קובעת את ה-1 במאי 1886, כאולטימטום. מפה עוברים ליום עבודה של 8 שעות. אז השביתה וההפגנות שהתלוו אליה מסתיימות ב-60 מפגינים הרוגים ו-7 שוטרים הרוגים. ליום עבודה של 8 שעות הוא נהג ברוב מדינות העולם המערבי בין תחילת המאה ה-20 לאמצע המאה ה-20. אתם קולטים? אמצע המאה ה-20! אמצע פאקינג מאה ה-20! 8 שעות עבודה! 8 לעבודה! 8 למנוחה! שמונה לרצוננו, זו הסיסמה. שמונה לעבודה, שמונה למנוחה, שמונה לרצוננו, זו הסיסמה.